ואתם עוכרי ישראל, גם היום מול המצלמה אני אומר את זה, אם זה היה היום שהיום יצטרכו לשים על האזיקים והיום שאני אצטרך לעצר בו, היום זה יקרה. היום לא תהיה לכם תערוכה, אתם תחכו ותראו שירושלים לא תיתן לאירוע כזה לצאת לפועל בכל מחיר. אני מבקש סליחה מחבריי כוחות הביטחון שכנראה יצטרכו להשתמש בכוח היום נגדי ונגד האנשים. אני אבין את העבודה שהם צריכים לעשות ממנו, אני אכבד אותם, אבל ביחד עם זאת שאני אגיע לבית המעצר אני אהיה עם ראש מורם מלא גאווה שלא נתתי להם להוציא את האירוע הזה לפועל. בכל מחיר זה מה שיקרה היום. הגיע הזמן מכאן לקרוא לכל ממשלת ישראל להוציא את ארגון בצלם, ארגון שעוכר ישראל, מהחוק. חבר'ה, חזק! חזק כולם! בצלם זה חמאס! בצלם זה חמאס! בצלם זה חמאס! בצלם זה חמאס! עוכרי ישראל! הרסתם את ירושלים! הגיע הזמן לא לשתוק! ניר ברקת! איך אתה מקיים? איך אתה נותן לדבר כזה לקרות? בעיר! ניר ברקת, הגיע הזמן שתתפטר! ירושלמי בגד באנשים, לפחות לא אני שבחרו בו. הוא יושב עכשיו סביב האח בבית המושקע שלו בבית הכרם, שפנינו לעירייה בעשרות מכתבים, נהנינו שאין קשר בין עיריית ירושלים לבין המקום הזה. אני דאגתי להגיע לכאן כבר אתמול כדי לתעד את השלטים של המקום, שכל מי בעצם שמשקיע במקום הזה זה עיריית ירושלים, וכל התרומות שהם מקבלים בין היותר זה משרד ראש הממשלה, שזה ביזיון הכי גדול. אז ראש העיר ניר ברקת, תזכור שהטובים מהאנשים שלך בירושלים שנלחמו ונלחמים על העיר הזאת, וזאת רק ההתחלה, כל מה שיקרה פה היום זה יהיה על אפך וחמתך, ואנחנו נתחשבן איתך ביום מן הימים. חבר'ה, אנחנו לא נוריד את הראש, נשיר עכשיו שיר חזק, כולם ביחד, עם ישראל חי, כולם חזק. עם ישראל